ושוב שלום לכולם, והפעם בסדרת הסרטונים של איך עשיתי את זה, היום אנחנו נכיר תוכנה שעושה לנו סדר בכל מסמכי ה-PDF שלנו והרבה הרבה מעבר. אז בואו נתחיל. בוקר טוב לכולם, אני נמצאת היום בקנווה ואני מסיימת לערוך יומן יומי שאני מעלה במקרה הזה לאמזון או לחנויות שונות של print on demand, שזה אומר שמדפיסים לי את היומן רק כשלקוח מזמין אותו, משמע אין לי שום עלויות לחלוטין, העמלה נגזרת ממני רק כשהלקוח משלם על המוצר עצמו. אז הנה דוגמה ליומן שיצרתי ולכל הדפים שלו, הם נמצאים פה לכל האורך, אני יכולה לגלול, ואתם תראו את כל הדפים, פרסתי אותם בקנבה, וכשאני רוצה לעבור להדפסה, אני פשוט נכנסת לשתף, ומורידה את הקובץ. אני כבר הורדתי אותו לפני כן, ובואו נעבור עכשיו לתוכנה שלשמה התכנסנו היום. כל מי שעובד עם מחשב, כל מי שעובד עם קבצים דיגיטליים, חייב להכיר את המערכת הזאת. המערכת הזאת נקראת, בואו נכיר אותה עם מחולות. שימו לב, התוכנה שכולם חייבים לשמור במחשב, לא לעזוב, היא עושה הכל, הכל, הכל. זה אומר שהיא יכולה לשלב לי מספר דפים של PDF ביחד ולהפוך אותם לחוברת. היא יכולה לפצל לי חוברת, היא יכולה לכווץ לי, היא יכולה להפוך PDF לקובץ וורד וההפך, היא יכולה להפוך PDF לאקסל וההפך, היא יכולה לאפשר לנו עריכה בתוך PDF, לאפשר לנו להפוך PDF ל-JPEG וההפך, פשוט כלים מטורפים, היא מוחקת watermark, היא מסדרת את הדפים מחדש, אתם יכולים להזיז את הסדר בתוך הרצף של החוברת שלכם, ועוד ועוד, מוסיפה עמודים, עושה את הכל, הכל, הכל. יש לנו פה פירוט של הכלים הכי מרכזיים שציינתי אותם פה בהתחלה. כאן תוכלו לפגוש את כל הכלים בצורה של רשימה, שזה בדיוק כמו האייקונים פה למטה. בואו ניכנס עכשיו לאחת הפעולות. אני בוחרת בסלקט PDF, מעלה את הקובץ המלא שלי, ולמעשה מקבלת תמונת מצב ביחס למסמך שלי בתוך המערכת של I Love PDF. משמע, כרגע בתצוגה נאמר לי שדף 1 עד 115 נמצאים בתוך המערכת, ובצד ימין מתאפשרת לי הפעולה של הפיצול. אני יכולה לבחור פשוט את העמודים שאני רוצה שיהיו בדווח הפיצול, קרי עמוד 1 למשל במקרה הזה עד עמוד 10. ברגע שבחרתי מיד התצוגה גם בצד שמאל תהיה מעמוד 1 עד עמוד 10. אני יכולה להוסיף עוד פיצול כדי, במקרה ואני רוצה למשל לא ברצף, אלא לעשות איזושהי מקפצה, למשל מעמוד 115 עד עמוד, מעמוד 15 עד עמוד 20. ברגע שהוספתי, תראו את התצוגה בצד שמאל. כלומר, גלית, שימי לב, פיצלנו לך את המסמכים, וכרגע מעמוד 1 עד 10 יש לך קובץ אחד, ומעמוד 15 עד 20 יש לך קובץ שני. ברגע שאני אשר את הפיצול הזה, split PDF, הפעולה של פיצול נעשתה לי, ואני אבקש הורדה למחשב שלי. במחשב שלי הקובץ ייפתח בתוך קובץ זיפ שאותו אני אפתח. אני ניגשת לדאונלוד שלי. והנה הקובץ שלי, אני פותחת אותו. ואני אחלץ שני החלקים. בואו נשים אותם כרגע בדסקטופ. וכרגע אני אעבור לפעולה השנייה. איך אני מחברת את הכל לכדי חוברת אחת שלא תהיה מפוצלת. ועשיתי שינויים. אני בוחרת ב-Merge, Select PDF, תבחרי את הקבצים שאת רוצה שאותם אנחנו נמשוך. נמצאים בדסקטופ, הנה 1 עד 10, עד 10, ואני אעלה גם את 15 עד 20. אם הם היו צמודים זה לזה על שולחן עבודה, יכולתי לגרור אותם ביחד. ועכשיו אני מבקשת Merge PDF. זהו, חובר. דאונלוד, הקובץ שלי כרגע שלם ומלא להורדה, מדהים מדהים מדהים, קדימה להתחיל לנסות, המון בהצלחה.